התורה באה להדגיש לנו שכמו ששמיטה נאמרה בסיני, ככה כל ההלכות נאמרו בסיני. ויש הרבה דוגמאות בתורה, כמו העניין של ארבעת המינים. כתוב, ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר, כפות תמרים וענף עץ אבות. מה זה פרי עץ הדר? דורשת הגמרא מסכת סוכה, אתרוג. מה זה כפות תמרים? לולב. אדם שקורא את הפסוק הזה לבד, מה זה פרי עץ הדר? אתה יכול לקחת כל פרי עץ הדר. מה זה כפות תמרים? אולי זה ענף דקל? אולי זה, לא יודע מה, חסר דוגמאות, חסר דברים? מה זה ענף עץ אבות? יש בזה מלא דברים, לולא הגמרא, לא היינו יודעים. התורה שבעל פה באה לתת לנו את ההסבר של התורה שבכתב, ובלי התורה שבעל פה אין לנו תורה שבכתב. אותו דבר לעניין תפילין, והיו לו תטפות בעיניך. מה צריך לשים בין העיניים? תפילין. מה זה תפילין? איפה כתוב שצריך להיות מרובע, שחור, מה הפרשיות שכתוב בפנים? הכל בתורה שבכתב, בגמרא. בלי התורה שבכתב, אין לנו תורה שבעל פה. לכן, אבא עתליה, באה התורה ללמד אותנו, כמו ששמיטה, כללותיה, פרעותיה, כל הפרטים והדינים נאמרו בסיני, ככה כל התורה כולה, אפילו שאנחנו רואים את זה בקצרה רק בתורה שבעל פה, נאמרה בהר סיני. יפה מאוד, חזק וברוך, יסוד עצום. אבל מכאן נשאלת השאלה, ריבונו של עולם, למה התורה בחרה דווקא להביא את הראייה משמיטה? למה התורה לא פירטה במקום אחר תפילין? למה היא לא פירטה במקום אחר מצוות אחרות? למה דווקא התורה לקחה את העניין של שמיטה? אלא אומרים חז"ל, שמיטה זה שש שנים אדם צריך לעומל באדמה, אדם פשוט יושב ועומל באדמה, בחקלאות, בדברים שלו, פעם לא היה להם דברים אחרים, ובשנה השביעית הוא צריך לשבות. תארו לכם המצב שלנו. למעלה ממיליון אזרחים במדינת ישראל יצאו לחל"ת. מה זה חל"ת? חופשה ללא תשלום. מה זה חופשה ללא תשלום? יש לך את המדינה. נותנים לך 70%, יש לך מענקים, יש לך עזרה. והיום, אם אדם היה חושב לעצמו, מי מפרנס אותי? הבעל הבית, השעות שאני עושה, הטרחה שאני עושה, מבין, כולם מודים היום שהנה אתה יושב בבית ויש מצב שאתה לא חוזר לעבודה, ומי שזן ומפרנס יחיד זה רק הקדוש ברוך הוא. בדומה לכך, אדם יש לו שדה, הוא חורש בה, קוצר, זורע, עושה את כל המלאכות ועובד בשביל כדי מחייתו, מגיע שנה שביעית, אומרת לו התורה הקדושה, אדוני תעצור. אתה לא נוגע באדמה. איפה אני אתפרנס? לא היה חל"ת, אין ביטוח לאומי, אין מענקים, אין כלום. אתה יושב בבית, ומחכה מהקדוש ברוך הוא שיגיע אליו השפע. איזה דרגת אמונה אדם צריך להגיע? והתורה מבטיחה שבשנה השישית, מה יקרה? ועשת את התבואה לשלוש השנים. בשנה השישית יגדל תבואה, יהיה לך ברכה ושפע, שתגדל כמות של שלוש שנים שייתן לך פרנסה בשנה השישית, שביעית ושמינית. איזה יופי, אבל צריך לחיות באמונה. צריך לחיות באמונה. היום, אדם שנמצא בחל"ת, יש לו כביכול עזרה כלשהי. זה בדומה, גם אנחנו כביכול כמו בסיטואציה הזאת. עם ישראל, לפני בית המקדש, קרוב ל-440 שנה, בארץ הקודש. לאחר מכן בית ראשון היו 410 שנים. לאחר מכן תקופת בית שני 420 שנה. לאחר מכן היה תקופה קצת של תנאים שעדיין נשארו בארץ הקודש. קרוב ל-1400 שנים שעם ישראל חיו פה ועבדו את האדמה בצורה של 6 שנים ובשנה השביעית. 6 שנים בשנה השביעית. יוצא שכמה עשרות פעמים של שביעיות עם ישראל ישב בביתך ועשה אותם כהלכתו, וברוך השם ראה שפע גדול.